עכשיו תשמעו את ברק, מה הוא אמר ביממה האחרונה, זה אפרופו הדברים האלה, וזה קשה להאמין שהבן אדם מדבר ככה, אבל זה מה שהוא אמר, בבקשה. We will block this attempt on the life of Israel as democracy, and we will win this battle. It might take ups and downs, might take time, it might, some people might lose their life along the way. I told the people it will, we will have to face toil and sweat and tears, hopefully no blood, but might be some violence, always comes from the right wing, but we will put an end to it, whatever the price will be. מה עובר עליו? מה עובר על הבן אדם? כן, פרופסור. כן, תראה, אני, כשהייתה הרפורמה, אני הייתי מהפלג שחששתי ממנו. חשבתי שהייתה רדיקלית מדי, וכן הגעתי להפגנות. אני חשבתי שההפגנות, המטרה שלהם זה כלי במסע ומתן. מה שהסתבר זה לא המטרה של ההפגנות. ומה שאנחנו רואים עכשיו שהקהל מתעדה, זה שימוש באמצעים כוחניים, לא דמוקרטיים. אני חייב לומר שאני חרד ממה שקורה פה. שילוב בין גנרלים, כסף גדול ומערך של אליטות. אם אנחנו נקבל את פסק הדין שצפוי להיות מבית משפט עליון, אפשר לומר שזה סוף הדמוקרטיה בישראל. הלגיטימיות של המנגנונים פה... מה, אם יפסלו את החוק? לא רק אם יפסלו, גם עצם זה שיגידו שיש להם את האפשרות לפסול, זה לא דמוקרטיה. הריבון הוא כבר לא העם, וזה הדבר שהכי מטריד אותי. כן, תראה, קודם שאלת מה הוא רוצה. פעם איזה מישהו לימד אותי כלל נחמד. אם עומד מולך בן אדם שההתנהגות שלו היא לא רציונלית ולא הגיונית, ואתה לא מבין מה הוא רוצה להשיג, תסתכל על התוצאה של הפעולות שלו, זה בדיוק מה שהוא רוצה להשיג. ומה שקורה כרגע ברחובות, זה לא בדיוק מה שאהוד ברק רוצה להשיג, כי זה הפתיח של מה שהוא רוצה להשיג. כשהוא מדבר על זה שאולי אנשים ימותו, שכמובן לא הוא, כמו שאירית אמרה, הוא לא נותן הערכה, הוא לא נותן ניחוש, הוא לא נותן ניתוח, הוא רוצה שאנשים ימותו. זה משרת את המטרה שלו, זה משרת את המטרה הסופית שלו, מה שנקרא את האנדגיים שלו. תחשוב באיזה מציאות, מוטרפת אנחנו חיים. אוקיי, הסעודים, שהם לא בדיוק חובבי ציון, גם אם יחתמו איתנו על הסכם, ולא בדיוק אוהבים אותנו, הם הרבה יותר פתוחים לשלום עם הימין הישראלי, מאשר אהוד ברק והחבורה שלו. זה התחתית שהם הגיעו לשם. הם לפחות מוכנים לדבר איתנו. מוכנים להגיד, בוא נראה איזה פשרות אפשר להשיג. אהוד ברק והחבורה שלו, אפילו זה מוקצה בעיניו הדבר הזה, וזה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. הסוכן כאוס הזה, מישהו מתוך המחאה, צריך לא לעצור אותו פיזית, להביא אותו לסוף. והדבר האחרון, כל הזמן מדברים על הביביסטים, הפתטיים והעדריים וזה. בוא נגיד ככה, כל השקמה ברסלר והמשה רדמן והרועי נוימן וכל אלה שהולכים אחריו, באמת, הם לא מגיעים לרבע מהביביסטים, ותראו אחרי מי אתם הולכים מחבורה של פתטים. זה הבן אדם שמנהיג אתכם, וככה אתם נראים.